להתיידד עם הפיד, והיום אנחנו ניקח את היסודות הקלאסיים, הרודימנטס, התרגילי טכניקה הבסיסיים. יש לנו את הסינגל סטרוק או סינגלים, שזה בעצם מכה אחת כל יד, מכה ימין, מכה שמאל. יש לנו דאבלים, שזה שתי מכות. כרגע אני לא משתמש בטכניקה של האצבעות, פוש, פול או דרדור, אני פשוט נותן שתי מכות עם ריבאונד, אותו דבר. פרדידל, שוב, בלי דגשים כרגע, אני לא מכניס שום אלמנט מתקדם, אלא רק לעבור על התרגילים עצמם. ואת כל השאר הווריאציות של הפרדידל, יש לנו את הפרדידל דידל, את הפרה פרדידל, פרה פרה פרדידל. ואז באמת התרגילים הבסיסיים במהירות 100. עכשיו, הרבה פעמים מתופפים מתחילים או תלמידים לא מבינים למה הם צריכים להתאמן על תרגילי טכניקה האלה. עכשיו, השם נוסף של התרגילים האלה זה יסודות, אוקיי? יסודות הנגינה כמו יסודות של בניין. בעצם זה הדבר שעליו כל מה שאתם תעשו על המערכת, על זה זה מתבסס. סינגלים, שזה מכה אחת כל יד, זה בעצם כמעט כל מעבר טופים מהיר שתעשו. דג-דג-דג-דג. זה בעצם שילוב של ימין-שמאל. דאבלים, בדרך כלל אנחנו שומעים את זה במשחקים על ההייט, תוך כדי מקצב, המתופף עושה כל מיני אלתורים עם שתי ידיים על ההייט, אבל גם במעברים, גם במרשים אפשר להשתמש בזה. פרדידלים וכו', זה בעצם עובד על התאום, גם הקורדינציה, גם השילוב של שתי הידיים, אם זה מכה אחת, שתי מכות. זה באמת המון דברים שמשתמשים בהם בשוטף, בנגינה. ומאוד כדאי ומאוד חשוב ומאוד עוזר לתרגל את זה. אז גם בסרטון שלפניכם זה לא הרבה, זה משהו כמו 4 דקות עבודה לדעתי, אולי קצת יותר. ובאמת אחרי שתתרגלו את זה אתם תראו שאתם באים לנגן והכל קצת הרבה יותר קל, הרבה יותר נינוח. מזכיר שוב לגבי הנגינה, המטרה שלנו כרגע זה לא לנגן מהר. זה לתרגל את התנועות, לתרגל את האחיזה. שימו לב שאתם מחזיקים את המקל בצורה כלילה, נינוחה. נותנים מכה, מרגישים את הריבאונד, את הקפיצה של המקל. גם בימין וכמובן גם בשמאל, מי שהיד החלשה שלו זה שמאל. מאוד חשוב לתרגל את זה ולשים יותר דגש על יד שמאל. זהו, נראה לי נצא לדרך. שוב, אנחנו לא נתרגל את זה פה למערכת טופים, אלא על פד. כדי שנוכל באמת להיות ממוקדי מטרה. Let's do it!